החלק הזה כמובן יכלול את הפאנל בהשתתפות חברי הכנסת והמועמדים לכנסת. תודה שהגעתם לכאן הערב, כמו שאתם רואים, יש כאן כבר מנדט לדעתי. קהל גדול שרוצה לראות את נושא הגנת בעלי החיים במקום גבוה יותר על סדר היום של מקבלי החלטות. אני רק אגיד שמבחינתי רוח הערב תהיה בחסות, איפה זה מסתתר לי, בחסות השאלה, אחת השאלות בעיניי מקסימה, פשוטה ומקסימה, שקיבלנו בדף פייסבוק, שאלה של שירה, לא יודע אם היא פה, שכתבה, מה אתם עומדים לעשות למען בעלי החיים ואיזה חוקים אתם מתכוונים לקדם, כי זאת פעם ראשונה שאני יכולה להצביע ואני רוצה לנצל את הקול שלי כדי לעזור לבעלי החיים. אז זה המסגרת הכללית, אני חושב, של כל הדיון שלנו. ברשותכם נפתח עם שרן השכל, נציגת מפלגת השלטון, לפחות עד 9 באפריל. חברת הכנסת השכל, אתם כבר 10 שנים רצופות בשלטון, מנהלים את המדינה, ואיך נגיד, המצב של בעלי החיים לא משהו. נכון שנעשו דברים, אבל במקביל קורים גם המון דברים איומים, עלייה דרמטית ועקבית בכמות המשלוחים של בעלי החיים שמגיעים במשלוחים, ועוד כהנה וכהנה בעיות שכולנו מכירים ושכבר עלו פה גם קודם בסקירות הקודמות. תכלס, למה שאנשים שיושבים פה בקהל יסמכו עליכם ויתנו לכם את הכל? אוקיי. אני אומר ככה, בנושא בעלי חיים יש עוד המון המון עבודה שצריך לעשות. אבל אי אפשר לומר שלא התקדמנו מבחינת מדיניות. כן התקדמנו, גם מבחינת תקציבים שהם לא מספקים, אבל עדיין עלו מבחינת העמותות שמקבלות תקציבים, תוכניות של עיקור וסירוס, שמחצית מהן מסובסדות לעיריות מסוימות, זה לא מספיק, צריך עוד, אבל עושים. להזכיר לך עוד, מי שבעצם קידם את העניין של המשלוחים החיים, שזה באמת זוועה בכל מה שנוגע לבעלי חיים, ממש להתעללות בבעלי חיים, זה יאיר לפיד כשר אוצר שקבע מכס אפס למשלוחים חיים, יושב במפלגה של כחול לבן, ואנחנו מתקנים, והצעת החוק של מיקי זוהר, שעברה את ועדת שרים לענייני חקיקה, ויעל ועברה, זה הצעת חוק של מיקי זוהר. היו הרבה מאוד שהצטרפו להצעת החוק הזו. והיא עברה את ועדת שרים לענייני חקיקה, כמובן תחת ממשלת הליכוד. היא עברה את הקריאה במליאה, ולצערנו הרב, לא הספקנו לסיים את הליך החקיקה בזמן לפני שהתפרקה הממשלה. אני מאוד מקווה שתהיה לי הזכות, לי ולמיקי חברי, להמשיך את סיום החקיקה הזו, ממש בתחילת הכנסת הבאה, ולסיים את הזוועה הזו שמתרחשת כבר כמה שנים, ולתקן את העוול הזה כמו שצריך. יש עוד תחומים רבים נוספים שאנחנו מקדמים, מאבקים שחלקם הצלחנו יותר, הצלחנו פחות, גם חלקם בשיתוף פעולה, אבל בסופו של דבר ההובלה הייתה שלנו. בין אם זה חקיקה של חוק הכלבת, שגם אותו לצערי לא סיימנו בגלל קשיים אל מול משרד החקלאות, זו הצעת חוק שלי, שגם אני מקווה ממש בתחילת הכנסת הבאה כבר לסיים אותה, היא נמצאת בוועדה והיא נידונה, לא מספיק מהר הצלחנו אל מול קשיים בתוך משרד החקלאות. אבל כמו שאמרתי, חשוב להגיד, גם ראש הממשלה ומשפחתו עברו לתזונה צמחונית, ויש מודעות הרבה יותר גבוהה. ראש הממשלה עבר לתזונה צמחונית? הם לא מוחלטת, חבר'ה, אבל עצם העובדה, חבר'ה, עצם העובדה שראש ממשלה במדינה מערבית מתייחס לעניין התזונה, מתייחס לנושא בעלי החיים, מדבר על זה בצורה פתוחה, מקדם את הנושא, כולל קידום של חוק משלוחים חיים, כולל עזרה לעמותות רבות שהגיעו,
מקדמים פיזית הוא משהו שלא נעשה עד היום, לא רק במדינת ישראל, אלא גם במדינות מערביות אחרות. עצם העובדה שראש הממשלה מדבר על שינוי תזונה, שחלקים נכבדים ממשפחתו גם, אשתו ובנו, עברו לתזונה כזו, אני חושבת שזה כבר אומר המון על ההתקדמות, על התודעה בנוגע לזכויות בעלי חיים, ואני מקווה שנוכל להמשיך את זה. אז שאלת המשך, הזכרת את עניין המשלוחים החיים, אבל דווקא העניין הזה, נדמה לי שנדבר בשם לא מעט אנשים שיושבים פה, מאוד מאוד חרה בסוף הקדנציה, כי הממשלה הגיעה אל הקצה, אבל אז קרה מה שקרה, והיא לא עשתה את האקסטרה מייל, והיא יכלה, כי עברו הצעות חוק באותם שבועות אחרונים של הכנסת, עם נתניהו וממשלתו היו רוצים להעביר את החוק הזה, הוא היה עובר, ונוצרה תחושה שאולי טובים בדיבורים וטובים בפייסבוק ובטוויטר, אבל בחיים עצמם ובחקיקה עצמה, זה עוד לא שם. אז זה קל מאוד לומר, וזה מאוד קשה לעשות, וגם מבחינת הכלים הפרלמנטריים, הצעת החוק עברה לדיון מוקדם, והייתה צריכה לחזור לוועדת שרים על מנת לעבור בקריאה ראשונה. חקיקה שעברה בקריאה ראשונה יכולה לעבור לכנסת הבאה. חקיקה שעברה במליאה לדיון מוקדם, לא ניתן להעביר אותה לכנסת הבאה. אם היינו מספיקים, ומספיק שהיה גם נדרש עוד שבועיים, שלוש, כדי לקדם את זה בתוך הוועדה, אני מאמינה שהיינו מספיקים, אבל לצערי הרב, באמת לא היה לנו מספיק זמן. אוקיי, תודה רבה. חברת הכנסת יעל כהן פרן, בנימה אישית אני אגיד שאת, אני חושב, ההוכחה לזה שבדמוקרטיה הקטע של שכר ועונש לא כל כך עובד. אתה יכול לעבוד כמו חמור כל הקדנציה, ואז ברגע האמת אבי גבאי ישלח אותך למקום ה-16. והשאלה היא בהקשר הזה באמת, כי בסוף אנחנו רוצים לצאת מפה עם החלטות פרקטיות. והחלטה פרקטית למי להצביע, שכנעי אותנו שמפלגת העבודה היא המקום, משום ש... על פי הסקרים, וגם אם הם טועים ב-60%, בסופו של דבר, אם האנשים פה בעולם יצביעו למפלגת העבודה, הם יכניסו את המועמד במקום השמיני, התשיעי העשירי, לא אותך. טוב, חשבתי שתשאל אותי שאלות על בעלי חיים, מה אני עושה בשבילם, ומה עשיתי בכנסת הקודמת. חכי, הערב רק התחיל, יעל. אז אני, לפני שאני רגע עונה לשאלה שלך, אני חייבת להתייחס לסוף הדברים של שרן, ברשותך, לגבי החוק, חוק המשלוחים החיים. אני חייבת להגיד לכם שהתחושה שלי מאופן החקיקה שלא עברה כמו שכולנו יודעים ולעבור קריאה טרומית זה רק משהו מאוד סמלי כי בכנסת הבאה צריך להעביר את זה הכל מההתחלה זה היה עבודה בעיניים כלפיכם כי ידעו, יכול להיות שראש הממשלה הוא צמחוני היום, יכול להיות שהוא פשוט חש את רגשות הציבור שהוא צריך לעשות את הצעד הזה וטוב שכך וזה הלחץ שלכם וכל הכבוד אבל בסופו של דבר, אתם יודעים, כשמיקי זוהר עמד על במת הכנסת והציג את החוק, ואז הוא אמר, אנחנו בסיום דבריו, אנחנו נעביר אותו, אתם יכולים לבדוק בפרוטוקולים, אנחנו נעביר אותו היום בטרומית, אבל אנחנו נחכה להצעת חוק ממשלתית בתחום הזה, ואז נקדם אותה. עכשיו, אני שאלתי אותו, גם זה בפרוטוקולים, מהקריאת ביניים, מה זאת אומרת? אתה לא הולך להעביר עכשיו ולקדם את החוק הזה? לא, אני נותן להם חודש וחצי, חודשיים וחצי להביא חוק משלהם. עכשיו, ברור לכם, וזה היה ברור, ששום חוק לא הולך לעבור, שום חוק לא הולך להגיע מהממשלה, שהוא אפילו קרוב לחוק שאנחנו רוצים להעביר, שעוצר לחלוטין את המשלוחים החיים. זהו, זה מה שצריך להיות. והלחצים, היו אדירים, הלחצים על חברי הליכוד מהמושבים ומכל מיני בעלי עסקים, דבח, תנובה, תגידו לי עוד שמות, וגם מכיוונים אחרים, ושלא לדבר על החרדים שפתאום נורא חשוב להם לשחוט בישראל, רק לשחוט בישראל, מה הם עשו לפני 2014? אני לא יודעת, אבל עכשיו חשוב להם לשחוט בישראל. טוב, בקיצור, החוק הזה היה עבודה בעיניים, ואני חושבת שצריך באמת להבין שלא באמת ניסו לקדם אותו בליכוד, אני מצטערת לומר, ואני יודעת שכוונותייך טובות שרן, אבל זה לא שרן. לא, אבל עבר קוריאה טרומית וזה לא עבר. הדיבורים, היינו באופוזיציה, אנחנו הבאנו את החוק הזה 3 פעמים לפני שאתם גם אימצתם אותו וקידמתם אותו, והוא לא עבר, כי אנחנו יודעים שיש פה, אין הפרדת רשויות, הממשלה מחליטה מה יעבור ומה לא יעבור, אבל גם כשהחלטתם להעביר אותו, זה היה בכאילו, זה מה שזה היה. עכשיו לשאלתך,
אתה הצגת את זה שאני הוצבתי במקום ה-16 ברשימת העבודה כאיזושהי חוסר כוונה טובה, ואני דווקא רואה את זה, זאת אומרת, בסופו של דבר אני עם כל ההתגלגלות הפוליטית, אני בכלל באה מהתנועה הירוקה, מי שלא יודע, ומשם אני הגעתי לפוליטיקה. והלוואי שנוכל לרוץ כתנועה ירוקה שמקדמת נושאים ירוקים ונושאים של בעלי חיים באופן עצמאי. אבל הבנו שכרגע לפחות באג'נדה השולטת כאן, שזה או ביטחון ושלום, או ביטחון ושלום, אני אפילו לא אומרת שלום קודם, כי כבר לא אומרים את זה, אז אין כל כך, זה קשה מאוד. ובסופו של דבר חברנו התנועה הירוקה לתנועה של ציפי לבני, ולפני הבחירות כל מה שקרה, קרא אבי גבאי לי ואמר בואי תצטרפי דווקא כי הנושא הירוק והנושא של בעלי חיים חשובים לו, והוא הבין שאין לך חיצוג במפלגה, אז אתה יכול להתווכח עכשיו אם זה היה צריך להיות 16 או מקום אחר, אני קיבלתי את הייצוג שהוא נתן כשריון, יכול לתת אותו למישהו אחר. בסופו של דבר, ובזה אסיים, אני מאמינה שהסקרים באמת הודיעו בהם הרבה שינויים, ודווקא אני צריכה את כולכם ואת כל מי שמאחוריכם, ואנחנו יודעים שבתנועה הזאת יש הרבה מאוד אנשים, כדי שמקום 16 יהיה ריאלי. תודה. רגע. אל תיפרדי מהמיקרופון כל כך מהר. עסקת בהרבה חוקים, כמו שאמרת, כאופוזיציה, ניסיתם להעביר הרבה, מן הסתם הרוב נפל בשלב כזה או אחר. חוץ מעניין המשלוחים החיים, מה החוק הכי חשוב בעינייך, שאם בכל זאת תהיי בכנסת הבאה, תדחפי בכל הכוח להעביר אותו? ואם תהיי בקואליציה, קל וחומר. קל וחומר. טוב, יש שורה של נושאים ודברים, אני חושבת שאחד התחומים שיכולים להגיע היום להכרעה ולטובה, לטובת בעלי החיים, זה הרפורמה במשק הלול, שהיא כבר נמצאת על השולחן, וכבר מתכוונים להזרים אליה מאות מיליונים של שקלים, אבל לכיוון גרוע מאוד, לכלובים עם כלובים טיפה יותר מרווחים. לא את זה אנחנו רוצים. אנחנו רוצים כמובן, הלוואי שבכלל לא תהיה כאן צריכה של בשר וביצים, אוקיי? כטבעונית זה ברור לי, אבל אנחנו לא... אבל אנחנו חיים במדינת ישראל, והציבור עוד לא מוכן לזה. אז עד שהוא יהיה מוכן לזה, לפחות הדרישה המינימלית שלי, של גם ארגוני בעלי החיים, זה לתת כל מה שאפשר כדי שהלולים יהיו כמה שיותר לרווחת התרנגולות, לולי מעוף, לולי חופש. זה הדבר היחיד שמדינת ישראל צריכה לסבסד, והחקיקה הראשונה שאני אעלה, היא תשאף לשם. תודה. חבר הכנסת מוסי רז, שלום. זה בטח לא הפעם הראשונה שאתה שומע, אבל יכול להיות שלמרץ יש איזושהי בעיה של יחסי ציבור, כי אני מכיר אותך הרבה שנים, והשבוע נודע לי לראשונה שאתה טבעוני. לא ידעתי. וזה... אולי הבעיה היא שלי, אגב. וזה מחבר אותי לשאלה הזאת. כשחושבים על מרץ באופן אינטואיטיבי, ועל אף שראשת עשייה היא טבעונית וממובילות המהלכים בתחום בכנסת, ועל אף היותך, עדיין סט הערכים והמאבקים שבשמה, והדגלים שאותם מרץ מניפה, ואני מניח שזה בכל סקר סביר ברחוב, זה יהיה קודם כל שלום, זכויות נשים, להטאבים, אולי זכויות נכים, כי אילן גילון ראש השדולה, והעניין של זכויות בעלי חיים וטבעונות לא יהיה שם בתודעה הציבורית. למה זה? האם אתם לא שם, או האם פספסתם בלהעביר את המסר? טוב, ערב טוב. אני חושב שלי אין דגלים. לי יש דגל אחד שכתוב עליו צדק. המקום הזה שאנחנו נמצאים בו הוא של כולם. הוא לא רק של הגברים, הוא גם של הנשים. וזה מתקשר למה שאמרת. הוא לא רק של הסטרייטים, הוא גם של הלהט"בים. הוא לא רק של היהודים, הוא גם של הערבים. והוא לא רק של בני האדם. אגב, הוא גם לא רק של היצורים החיים. גם הסביבה חשובה מאוד וחשוב מאוד להגן עליה. יכול להיות שבאמת זה יותר ידוע העמדות של מרץ בנושא שלום, כי בעמדות הללו היא שונה מכל שאר המפלגות, היא מאוד עקבית בנושא הזה. בעוד בנושאים האחרים שפחות מצביעים עבורם גם. אני לא בטוח עד כמה אנשים מצביעים לפי הנושא הזה, מחוץ לחדר הזה, בחדר הזה וחוץ שהמון. אני מסתובב וכולנו מסתובבים עכשיו בבתי ספר, ואני מודה שאני אומנם מזכיר את זה, אבל אני מעולם לא נשאלתי שאלה על הנושא הזה בבתי ספר. שואלים אותי על הכיבוש. לפעמים אינטליגנטים שואלים משהו על יוקר הדיור,
אז אני חושב שמזה מתחיל ונובע הכל. אבל למדיניות של צדק היא שוויון לכל בני אדם, והיא זכויות לבעלי חיים, היא הגנה עליהם. היא הגנה עליהם, ופרטו לפניי, אפשר לפרט הלאה, זה דברים מאוד מאוד חשובים, ואני חושב שזה חלק בלתי נפרד מאיתנו, זה לא במקרה שאצלנו זה אצל ראשת המפלגה, זה לא במקרה אצלנו זה אצל כולם. יוסי שריד, אני חושב שהיה ידוע בזה גם, יושב ראש מרץ, שכשר חינוך, אסר על הניסויים שבבעלי חיים בבתי הספר, אסר על התעללות, אני אקרא לזה, של בבעלי חיים בקרקסים. גם אברהם פורז, שהיה מראשי מרץ, העביר חקיקה צער בעלי חיים, אחרי זה לא המשיך במרץ, אבל כשהיה במרץ עשה את זה. זאת אומרת, אני חושב שאולי הציבור לא מספיק מתעניין, אבל זה חלק ברור מהעשייה שלנו, וכן, גם 40% מחברי הכנסת שלנו טבעונים. זה לא כל כך הרבה ח"כים, אבל אתה יודע. שאלה דומה לשאלה שהפניתי ליעל, והיה אם, אחרי כמה שנים, מרץ תיכנס לקואליציה, היה אם, מה החוק החשוב ביותר בעיניך שצריך לקדם בתחום? אני מאוד מתקשה, אני אגיד לך, אנחנו מדברים על התחום הזה, אני מאוד מתקשה לעשות את הסלקציה הזו ולהגיד לך מה יותר חשוב, להפסיק את המשלוחים החיים או לעשות את הרפורמה בענף הלול, או להכניס נציגים של ארגוני בעלי החיים לוועדות שעושות את הניסויים בבעלי חיים, או בכלל להפסיק את הניסויים האלה, או לעודד, לסבסד, באותה מידה שהיום המשק, אנחנו מסבסדים למעשה את משק החי, ליצור מצב שבו נאמר חלב סויה יהיה כמו חלב פרה, או לא יודע מה, תחליף, תחליף בשר, לא יודע מה, סייטן או טופו יהיה כמו אוף או בשר. שאני אגיד לך מה הכי חשוב, אני לא יכול, לכן אנחנו נעשה את כל זה. כל ביה. דברים מוקלטים, אתה יודע. מיקי חיימוביץ', שלום. היי. כחול לבן, אמרו כבר לפניי, זה קצת סוג של סופרמרקט. ובסופר הזה יש על המדף אותך. סופרמרקט עם מעבר טבעוני מצוין. אבל יש גם מקרר מלא מוצרי בשר וחלב. זאת אומרת, התחושה היא שאת בפרונט של העניין הזה, אבל שאת די לבד, הקמפיין של המפלגה מוטה לחלוטין, הוא מוקדש כולו לענייני ביטחון והשחיתות או העניינים המשפטיים של נתניהו. את מרגישה בתוך ה... אני לא יודע, זה מפלגה, זה סיעה, זה רשימה, מה זה בעצם כחול לבן? היום זאת מפלגה. מפלגה. כן. את מרגישה שיש לך שותפים במפלגה? טוב, קודם כל אני חייבת להגיד לכם משהו, כי אתם הציבור שאני פוגשת בשנים האחרונות, אתם ה... אני מרגישה באיזשהו מקום המשפחה שלי, ואני פה הרבה, הבחירה שלי ללכת לפוליטיקה היא בזכות המאבקים שאנחנו ניהלנו ביחד בשנים האחרונות, ואני רואה בזה שליחות עצומה, ולהיות הקול של חסרי הקול בבית המחוקקים שלנו, בעיניי זה הדבר הכי חשוב לי. וכחול לבן שמה במקום, האישה הראשונה בכחול לבן היא טבעונית שחרתה על דגלה את המאבק למען זכויות בעלי החיים, ואני חושבת שזה אומר יותר מהכל, בדיוק את ה... חיפשת את ה... את ה... האם זה מתייחסים לנושא ברצינות? אני חושבת שזאת ההוכחה. כשאני נמצאת במיקום שבו אני נמצאת, במפלגה שהיא לא מפלגה קטנה, שהיא מפלגה, על פי כל הסקרים, יכולה להיות מפלגת השלטון הבאה, אז אני חושבת שהפוזיציה שבה אני נמצאת היא אחרת, והיכולת שלי באמת לעשות שינוי היא תהיה אחרת. וצריך לקחת את זה בחשבון. ואני חושבת שבגלל זה אנחנו זקוקים לכל קול, כי אנחנו צריכים להיות מפלגת השלטון הבאה.
ואני מאוד, אני מכוונת בפגישה הראשונה שנפגשתי עם בני, הוא אמר לי, מה החלום שלך? אז אני אמרתי לו, אני רוצה להיות השרה להגנת הסביבה, ובעיניי זו צריכה להיות השרה להגנת הסביבה והחי. ואני חושבת שהדבר הראשון שצריך לעשות, וזה משהו שצריך היה לעשות אותו כבר לפני 20 שנה, זה להעביר את הסמכויות של חוק צער בעלי חיים למשרד להגנת הסביבה, ולהעביר אותו ממשרד החקלאות למשרד להגנת הסביבה, כדי שבאמת נוכל לאכוף את החוק הזה כמו שצריך, והוא לא יהיה במשרד שיש בו ניגוד אינטרסים. אז בהמשך... בהמשך בדיוק לעניין הזה, האם לא נכון יותר מבחינתך לשאוף ולסמן דווקא את תיק החקלאות, כי הניסיון מלמד שהיו שרים להגנת הסביבה שהחזיקו באותה תפיסה או באותה גישה כמוך, הם נורא רצו את הסמכויות, הם נורא רצו לקדם דברים. זאב אלקין, אבי גבאי, לדעתי גלעד ארדן נלחם על זה מאוד, עד כמה שאני זוכר. אבל זה כבר היה לפני הרבה שנים. ותמיד כשיש שר חקלאות, שהוא לפעמים אגב לא ממפלגת השלטון, אלא משותפה אחרת, והוא מחובר לאינטרסים כאלה ואחרים, ויש עליו לחצים כאלה ואחרים, אז בעצם היכולת של שר להגנת הסביבה להשפיע על מה שקורה, על עולם בעלי החיים, היא דלה. ואז השאלה אם את מכוונת מבחינה הזאת לתיק הנכון. אני חושבת שאני כן מכוונת לתיק הנכון, כי גם הנושא הסביבתי זה נושא שאני עוסקת בו בהרחבה מאוד בשנים האחרונות, וזה נושא שקרוב לי ליבי, וזה נושא שחשוב לי, ואני חושבת שאם אנחנו נצליח, ואנחנו זאת הכוונה, וזה גם מופיע במצע, להעביר את הסמכויות של חוק צער בעלי חיים למשרד להגנת הסביבה, ויהיה אגף שלם בתוך המשרד להגנת הסביבה, עם תקציבים ועם סמכויות של אכיפה, היכולת להשפיע באמת בתחום הזה תהיה מאוד מאוד גדולה. אני לא צריכה גם להגיד כמה אני מעורבת בכל הנושא של מזון, תזונה בת קיימא, גם כל הסרטים שאני עשיתי, אני התעסקתי מאוד בנושא הזה בכלל של סל מזון בריא, יש המון עבודה גם בתחום הזה, צריך להכניס את כל הנושא של מזון בריא, גנים, קטניות, כמובן תחליפי בשר וחלב לתוך המזון המפוקח, צריך לשנות את התמהיל של הסל הזה, זה בהחלט גם הדבר שאני מתכוונת להתעסק בו, ואין שום ספק שגם כל החוקים האחרים שקשורים גם לנושא, ברור שהנושא של עיקור וסירוס, כל הנושא של בכלל לולי מעוף כמובן, הכל אני שם, אני אהיה שם, אני אהיה מעורבת בכל היבט שקשור לנושא הזה, אני מכירה את הכל. אגב, אני לא מבין למה מדברים על עיקור וסירוס, אורי אריאל הציע לעשות טרנספר, זה לא יותר כך? טרנספר, נכון, כן. מיליון חתולים, כמה זה היה? אלי אבידר, ישראל ביתנו. אתה מייצג מפלגה שהיסטורית התחום הזה לא בא לטוב, או שהיא לא באה לתחום טוב. איווט ליברמן היה מהמתנגדים לחוק איסור הסחר בפרוות, יאיר שמיר מטעם ישראל ביתנו היה משרי החקלאות שהזכרנו כרגע, שלפחות מהצד של בעלי החיים והרפורמות בלולים וכן הלאה, לא היו מהצד הטוב. שכנע אותנו שהיום זה מקום אחר שכדאי לתת לו את הפתק? קודם כל ערב טוב. חשבתי שתשאל אותי מה אתה עושה פה. מה אתה עושה פה? אז הדבר החשוב שחשוב להבין, אני טבעוני 5 שנים, והלוואי והייתי יכול להגיד שזה בגללי, אבל הבת שלי הגדולה עשתה את זה, ואני אומר לה שמאז המצווה הזאת היא יכולה רק לחתום אותו רגע. אבל חשוב להגיד דבר אחד, א', במפלגה שלי יודעים שאני בא לפה היום, ובכל תוכנית ההרצאות... ליברמן אישר? הודעתי להם שאני מגיע לפה, גם מגיע צוות טלוויזיה, וביקשתי שיגיע לפה ולא לאירוע אחר, כי זה חשוב לי באופן אישי. הדבר השני שחשוב לדעת, את חושב שבישראל ביתנו זה קשה? אני הייתי מנכ״ל הבורסה ליהלומים, היו שם 20,000 איש, בספירה האחרונה שבדקתי היו 3 טבעונים, וזה לא עזר להם, כיוון שבמסעדות בבורסה היו חייבים להציג מנה טבעונית, כי אני התעקשתי, ופסקו כל הריסוסים שהורגים בעלי חיים, ועברנו לריסוסים ביולוגיים, וכל הערבי גלה והקבלות פנים, היו חייבים להיות מנות טבעוניות, אז אני חושב שאנחנו נשנה קצת.
כל זה קרה בבורסה? כל זה קרה בבורסה. ודבר שני, עובד במקצוע לא נכון. כן. ודבר שני, אני חושב שאחת הנקודות, ואנחנו שמענו את זה כאן בצורה ברורה, יש קשר מאוד הדוק בין טבעונות, ותמיד לוקחים את זה בעיקר לאיכות הסביבה. ואני חושב שיש שלושה מוקדים שצריך להסתמך בהם. אחד זה, ראשון במעלה, זה מניעת סבל. אין שום סיבה לגרום סבל, נקודה. והיהדות שחרתה על דגלה את אותה שחיטה כשרה לפני הרבה מאוד שנים כדי למנוע סבל של בעלי חיים, חייבת להתעדכן וחייבים למנוע את הסבל. הדבר השני הוא הנושא של הפיקוח. תראו רבותיי, יש דבר שנקרא במדינת ישראל ביטחון תזונתי. יש שכבות גדולות מאוד באוכלוסייה, שסלחו לי על המילה, אוכלות זבל. אוכלות זבל כי הן חושבות שהן נותנות לילדים הקטנים שלהם לאכול אוכל בריא. נקניקיות שפחות מ10 שקלים, אין שום קשר לבשר, זה הפסולת של הבשר, מוטמע ומוטבל בכימיקלים ובהורמונים, כדי שאותו ילד או אותה משפחה שאין לה את הכסף, תחשוב שהיא אוכלת בשר, כי זה טועם בשר ומרגיש בשר ומריח בשר. אז אני חושב שבכל הסוגיה של הביטחון התזונתי, אנחנו חייבים להגביר את ההסברה, שלאותן משפחות שקילו אורז וקילו עדשים יכולים להכיל את המשפחה הזאת הרבה יותר מאשר גם לגרום זבל וגם לאכול זבל. אז עכשיו, והדבר האחרון, אני רוצה להגיד משהו לקהל שיושב פה. אתם עשיתם מהפכה מדהימה. אין בית קפה היום במדינת ישראל שלא מציג מנות טבעוניות. זה לא בגלל אף אחד שיושב בכנסת, זה לא עבר בחוק, זה בגללכם, ובגלל נודניקים כמוכם וכמוני, בזכותכם, את צודקת. ובכל פעם שאני הולך למסעדה או לבית קפה, הטלפון הראשון זה לשאול איזה מנות טבעוניות יש, ואם אין אז אני לא בא, ואני בטוח שגם אתם עושים את זה. ולכן אני חושב שהתפקיד שלנו כרגע זה קודם כל להיות אוזן קשבת ובני ובנות ברית של הארגונים, ואל תתעוררו רק ברגע שיש כרגע לפני בחירות, אלא אנחנו נשמע לכם, אנחנו רוצים קודם כל להיכנס לכנסת כמובן, וחשוב שטבעונים שהם בעלי תפיסה ימנית יצביעו ישראל ביתנו, כי מה לעשות? ביבי החליט לשריין את אלי בן דהן. כי הוא היה חשוב לו את עוצמה יהודית ולא את טל גלבוע. ולכן מי שחושב ימין, אנחנו מספר 4 בישראל ביתנו, ואנחנו נהיה בני ברית שלכם כמו שצריך. אז אמרת, אתה מספר 4, זה אומר בעצם שאם אתם עוברים את אחוז החסימה, מה שאתה בעצמך נתת להבין שהוא לא בטוח היום? לא, אביב, אם אני לא נכנס, איבט לא נכנס, אל תדאג. לא, זה מה שאני אומר, שאם אתם עוברים, אתה בפנים בוודאות. בוודאי. עכשיו, אני לפני ערב הבחירות הקודמות, הנחיתי פה, רק עמדתי בצד השני, פאנל חברתי, והופיעה חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, ישראל ביתנו, אז. ונתנה באמת אג'נדה, הציגה אג'נדה חוצבת להבות, מרשימה, מפורטת, משכנעת, ושנה אחרי זה או משהו כזה התברר שבעל הבית במפלגה והיא לא משדרים על אותו גל. אני שואל את עצמי באמת, בכנות, האם אתה חושב שאם אתה תלך עם האג'נדה שלך, גם כשהיא תתנגש באינטרסים של תעשיות ושל לובי חקלאי ושל לובי של תעשיית המזון וכן הלאה, האם מספר אחד במפלגה ייתן לך כרטיס פתוח? אתה מכריח אותי לעשות פרסומת לעצמי, ואני נאלצתי. בבקשה. תשמע, ב-2015 פרסמתי רומן היסטורי שנקרא איקטוס, זה לאימפריה הרומית, 200 לספירה. תקדיש כמה דקות, תקרא שם, אתה תמצא את התפיסה הטבעונית, כפי שהיא באה לידי ביטוי במיסטיקה היהודית, אני כתבתי את הרומן הזה. אם תמתין עוד שנה וחצי, כי ייקח לי זמן, כי הבחירות לוקחות לי זמן, אני מפרסם רומן היסטורי שני, על מצרים העתיקה, 120 לפני הספירה, ואתה תלמד שם שכהני מצרים המציאו את הטבעונות, הם לא הסכימו ללבוש צמר, הם לבשו רק בדי פשטן,
הם נעלו סנדלים שיוצרו מכפות מרים, והם לא הסכימו לכתוב על שום דבר שהוא לא פפירוס. אז לכן, תשמע, כשאתה מצטרף לרשימה כזאת, ויש לי הערכה עצומה לאביגדור ליברמן, כי יש לו מילה, הוא יודע בדיוק את מי הוא מביא. אני לא רוצה להתחייב בשם אורלי, אורלי היא אחלה גברת, ואני מאחל לה בהצלחה, ובוודאי שאני לא מאחל לה שום דבר אחר, אבל זכור דבר אחד. זה נשמע אמיתי? אבל זכור דבר אחד. אנחנו לא נעלמים, ואנחנו ניפגש, וכאשר יהיה משלוחים חיים, או יחס מחפיר לבעלי חיים במשחטות, אני לא ראיתי שום חבר כנסת שהלך להפגנות. אני חושב שאתם תראו לפחות חבר כנסת אחד בגובה 1.96 מטר. הסיסמה של הבחירות היא ליברמן לא דופק חשבון לאף אחד, אז מספר 4 של ליברמן לא דופק חשבון לתאגידי החלב והבשר וכל מזון מהחי. תודה. גלעד סממה, ערב טוב. ערב טוב. מספר איזה? 5. כלומר, לא מספיק לעבור את אחוז החסימה, צריך עוד אחד. אני הייתי אחד מהמנסחים של החוק הנורווגי, למי שיודע מה זה החוק הנורווגי. אז אם אנחנו עם 4, אני גם כנראה בפנים. הבנתי. אם אתם 4, היא שרה ואתה בכנסת. זה בעצם החשבון שאתה מציג. תראה, בסוף אפשר לדבר על מיליון קונסטלציות, אבל ברור. יש סבירות כזו, גבוהה. המפלגה גשר היא בעצם מפלגה שנולדה בצלמה ובדמותה של האישה שעומדת בראשה, אורלי לוי אבקסיס, והיא ידועה בשליטה שלה, במחויבות שלה, בתשוקה שלה לנושאים חברתיים. ככל שאני יודע, עקבתי ובדקתי, מעולם לא הציבה בחזית, או אפילו לא בחזית, אג'נדה של בעלי חיים, טבעונות וכן הלאה. למה כשהקהל הזה ייתן לכם את הקול שלו? קודם כל, אני לא באתי לקושש קולות. אני בא להגיד, באמת, אתה בא להגיד, אל תצביעו לנו. לא, אני אמיתי, אני גדלתי בתוך משרדי הממשלה, ומי שמכיר אותי בתוך משרדי הממשלה יודע שאני בא ממקום מקצועי תמיד, וגם כשנכנסתי לפוליטיקה אני ממשיך בדרך הזו. אורלי לוי, האג'נדה המרכזית שלה בחיים זה התעסקות עם אוכלוסיות מוחלשות, וכמובן גם עם ההגדרה של חסרי ישע. אם מסתכלים על ההגדרה של חסרי ישע, אז בהחלט, בהחלט, זה כמובן אנשים שנמצאים במצבים מורכבים מאוד בחיים, וגם בעלי חיים שאין להם קול. נכון, היא לא שמה את האג'נדה הזו כפרונט, והיא ממותגת בעשייה של סוגיות אחרות, אבל בהחלט היא הכניסה אנשים שהם באותה רוח. אני למשל, כשגדלתי בתוך משרדי הממשלה והייתי, אחד התפקידים שלי זה היה יועץ החקיקה של שר המשפטים בזמנו, וריכזתי את ועדת שרים לחקיקה, אותה ועדה מפורסמת, במשך 4 שנים. ובתוך הוועדה הזו, כמובן שהחזקתי המון המון כוח בתוך הממשל, ויכולתי להשפיע על המון המון חקיקות שמתכתבות בדיוק עם הסוגיות של זכויות בעלי חיים. ואני כבר כאילו קופץ גם לאיזה נושא נוסף, השאלה הנוספת שלך, ותכף אני אדבר על זה, אבל אני מאוד מאמין בתשתיות, בהקמה של תשתיות, בין אם זה תשתיות של פיקוח, של אכיפה, ובין אם זה תשתיות של מניעה. מיקי פשוט גנבה לי, אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב כרגע בחקיקה זה להעביר את חוק צער בעלי חיים ממשרד החקלאות למשרד להגנת הסביבה. היה ניסיון כזה, אני הייתי בתוך הניסיון הזה, היה ניסיון כזה, אם אני לא טועה, ב-2011, יכול להיות שאני טועה בשנה, אבל אני הייתי לא ציפי לבני, אני חושב שאיתן קבל, ככה זכור לי, אבל יכול להיות שאני טועה. זה נפל על הפרוצדורה. ויכול להיות שזה נפל על הפרוצדורה, אבל אני הייתי באותו זמן בוועדת שרים לחקיקה, אני ריכזתי את הוועדה, ונלחמנו קשות, אני אישית נלחמתי קשות כדי שהדבר הזה יעבור. השר להגנת הסביבה בזמנו, גלעד ארדן, גם הוא נלחם כדי שהדבר הזה יקרה.
ואני אגלה לכם עוד משהו שאני לא בטוח שיודעים אותו, היועץ המשפטי לממשלה יהודה ויינשטיין היה חסיד גדול של זכויות בעלי חיים, ואני זוכר שאני והוא ממש ישבנו ותכננו איך אנחנו מצליחים לעשות את הפעולה הזו כדי להעביר, ואני חושב שאפילו העברנו את זה בוועדת שרים, יכול להיות שאני טועה, אבל אני זוכר שהייתה מלחמה מאוד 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 גדולה בתוך ועדת שרים לחקיקה, ומאז יש לי חלום להעביר את החקיקה הזו, ואני אומר לכם שהחקיקה הזו תעבור כך או אחרת. אני חושב שמיקי כאן, שאנחנו מאחלים לך להיות בעמדה מאוד מאוד משפיעה, בטח בתחומים האלה, אז אני כאחד ש... כן, רגע, זה נחמד לפרגן לאחרים. זאת אומרת, אם הייתי עמית סגל, הייתי מסמן את זה ככותרת, שבכיר בגשר מאחל מיקי חיימוביץ' להיות שרה בממשלה הבאה, זה מעניין. שוב, אני חושב שרן, אתם מאבדים פה את הגוש, את שמה לב. הגוש שלכם מתפרק, את שמה לב. אני גם אשמח, אז אני גם אשמח לתת עצה, מה שלא נסגר בהתחלה, לא נסגר, במיוחד בהעברת תשתיות מהסוג הזה, סמכויות ממשרד למשרד, זה חייב להיות מקובע בהתחלה, בהסכמים קואליציוניים, לפני שהשרים, שכל השרים מתחילים להתגבש ומתחילים כל אחד עם האגו של המשרדים שלו, אז זה הדבר הראשון. אני כן רוצה לדבר על שתי תשתיות נוספות שאני חושב שהן כן הכרחיות לנושא של הגנה על זכויות בעלי חיים. הדבר הנוסף זה כמובן יחידת אכיפה מסודרת בתוך משטרת ישראל. אני חושב שגם אם היא תהיה בהתחלה קטנה ולא פורצת דרך, אבל אני כבר מכיר והקמתי אפילו יחידות כאלה ואחרות בתוך משרדי הממשלה שהתחילו בקטן ואחר כך הפכו להיות... אבל אין במשטרה כבר יחידה של עיסוק בצער בעלי חיים? יש בגדול, יש שוטר שעושה הכשרות. כן, אמיתי. יש שוטר שעושה הכשרות לשוטרים בכל הנושא של חוק צער בעלי חיים. צריכה להיות יחידה ארצית. עכשיו, כשאני אומר יחידה ארצית, אם מישהו כאן היה ממשרד האוצר, אל תיבהלו, זה לא אומר שעכשיו צריך להקצות 300 תקנים לשוטרים, אבל כן, להתחיל בקטן אפילו, להתחיל בשלושה, ארבעה שוטרים, שזה עיקר העיסוק שלהם. ואני אומר לכם שכמו שהתחילה נציבות שוויון אנשים עם מוגבלות והתחילה בכזה קטן, והיום הם 50 עובדים ויש להם עוד המון המון פקחים שמסתובבים ומתעסקים בנגישות, צריך לעשות את זה בתוך משטרת ישראל, והדבר הזה גם יצבור תאוצה, בטח עם הגל והתעודה הציבורית שיש לסוגיה הזו. אגב, זה מתחבר לשאלה שהתבקשתי לשאול מהקהל, ממיכל. הנה, את רואה שאני זוכר. איך זה יכול להיות שלא אף אחד לא עושה שום דבר בעניין קרבות הפיטבולים במסגרת אכיפת חוק צער בעלי חיים? אז התשובה היא בעצם כי יש שוטר? זה התשובה? אני גדלתי בפרקליטות המדינה, אני לא סיפרתי את זה, אבל הייתי פרקליט בפרקליטות המדינה והתעסקתי בפלילי ובארגוני פשיעה. רגע, אז אתה שמאלן, מה אתה עושה בגשר? כשאתה, בין אם אתה בפרקליטות ובין אם אתה במשטרה, בסוף יש לך את הסדרי העדיפויות. אז כשהתעסקתי בתיקים של ארגוני פשיעה, והייתי התובע הראשי נגד האחים הברג'יל, והיו לי תיקים אחרים, אז כן, הם נדחקו הצידה. ולכן אני אומר, כשמייצרים יחידה מיוחדת בתוך המשטרה, גם יכול להיות שבתוך הפרקליטות, אבל בואי נגיע קודם למשטרה, שיחקרו את זה בצורה נכונה, ושייצרו גם אכיפה, וגם שם, וגם אז יהיו טענות, כי אז יגידו, רגע, למה עשיתם את זה ולא עשיתם את זה, אבל חייבים להתחיל מתשתית. תשתית בתוך משרדי הממשלה, זה הדבר החשוב ביותר, ואני אומר לך את זה כאחד שהיה מנכ״ל של שני גופים בממשלה, ואחד שגדל במשרדי הממשלה, חייבים להקים תשתית של אכיפה, והיא תגדל ככל שאנחנו... זה לא רחוק, זה קרוב מאוד. זה קרוב מאוד. אוקיי. זה קרוב מאוד. אני כבר אומר לך ולכולכם, מחר בבוקר, אם הממשלה רוצה, הנה שרן פה,
אם רוצים, מכניסים 5 תקנים של שוטרים שמתעסקים בזה. מיד. ועושים את זה בשלל סוגיות. אוקיי. אני אומר לך את זה כאחד שהיה מנכ״ל משרד. דבר אחרון, שהוא חשוב מבחינת תשתיתית, המגזר הדתי. המגזר הדתי, ודיברנו על זה גם מקודם, מיקי, המגזר הדתי, בין אם זה ציונות דתית ובין אם זה המגזר החרדי, הם כוחות מאוד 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 חשובים בתוך הדבר הזה, והם לא נמצאים שם. ואחר כך, כשאתה רוצה להעביר את חוק הפרוות בזמנו רונית תירוש, אז אנחנו נתקלנו במוזס, בחבר הכנסת מוזס, ונלחמנו מלחמה אדירה, ובסוף זה לא הצליח. כי גם המודעות שם היא חשובה, בסוף אנחנו חיים במשטר קואליציוני ובמשטרים כאלה, אנחנו חייבים לעורר מודעות גם במגזרים האחרים, כדי שיהיה לנו את הכוחות לחבור יחד ולבצע את השינוי. תודה רבה. אוקיי, תודה. חברת הכנסת השכל, חוזרים אלייך. בהינתן שאתם אחת משתי החלופות הסבירות למפלגת שלטון כרגע, אני... אנחנו נהיה מפלגת השלטון. מה? אנחנו נהיה מפלגת השלטון. אני אשמח לקבל ממך שתי הצהרות או התחייבויות בשני סעיפים שונים. אחד, מעבר לעניין המשלוחים החיים, מה החוק הכי קריטי בעינייך שאותו את מתחייבת לשים על שולחן הממשלה והכנסת מיד אחרי הבחירות, אם והיה אתם מרכיבים שוב את הממשלה? ושתיים, מה התפקיד, אם כמובן נסתייע המצב שתקבלי תפקיד בכיר, מה התפקיד שאותו תדרשי? סביבה, חקלאות, אולי יושבת ראש ועדת החינוך, שהיא תחום מאוד חשוב לעניין בעלי החיים? אז ככה, קודם כל, אני הצהרתי עוד ממש מתחילת דרכי בכנסת, שכאשר הציבור ייתן בי מספיק אמון, מתפקדי הליכוד יבחרו בי במקום מספיק גבוה, ואני אוכל לכהן באיזשהו תפקיד ממשלתי, התפקיד הראשון שאני אקח הוא משרד החקלאות. אני חושבת שיש פה גם המון אנשים שעבדנו איתם בארבע שנים האחרונות, ובאמת אתם רואים פה חבר'ה מכל המתרס הפוליטי, מכל הצדדים הפוליטיים, והנושא של בעלי חיים יש לו חשיבות אדירה בשיתוף פעולה. ללא שיתוף פעולה לא ניתן להעביר דברים, בלי להגיע לפשרות לא ניתן לעשות דברים. אם אומרים לכם היום, אני מחר מעביר את זה או את חוק הפרוות, מחר, אז עובדים עליכם בעיניים. למה? כי גם באיזשהו תרחיש דמיוני, נלך לשיטתך, אולי ככה בחלומות שלך, גנץ ירכיב ממשלה, הוא לא יכול לעשות את זה בלי החרדים. הוא לא מסוגל. אלא אם כן אתם אומרים לי שבפעם הראשונה בהיסטוריה הערבים ייכנסו לתוך הקואליציה. רגע, רגע, אני לא מבין. שקשה לי להאמין שדבר כזה יקרה. ראש הממשלה אומר כל הזמן שהערבים יהיו בממשלה. אז עכשיו את אומרת שהערבים לא יהיו בממשלה ויהיו החרדים? אני מתארת מציאות פוליטית שבה גם כאשר מבטיחים הבטחות, המציאות היא אחרת. אני רואה פה את יוסי ואת רעות ואת הילה, שעבדנו באמת בצורה צמודה בארבע שנים האחרונות בקושי רב, כדי להעביר חקיקות של בעלי חיים, כי הרבה פעמים זה לא נמצא על סדר היום של חברי הכנסת. אתם רואים פה במקרה קבוצה של טבעונים שהם באמת אוהבים בעלי חיים. אני לא יודעת אם הרבה מכירים פה, אבל אני לאורך שנים פועלת בתחום של בעלי חיים, החל מגיל מאוד מאוד צעיר, גם כן בזכות אנונימוס, מעל 20 שנה צמחונית. מה זה? אנימלס. לא, אנימלס, נכון, שינו. אבל המון שנים, מעל 20 שנה צמחונית, אחות וטרינרית, התנדבתי בעמותות, אני טבעונית היום. באמת, כאילו, חיה את העולם הזה. אני לא אבוא ויצייר איזושהי תמונה מדהימה והכל, אבל עצם העובדה שראש הממשלה מתייחס בצורה רצינית לנושא של בעלי חיים, שהוא שקל בצורה מאוד רצינית לשריין מישהי שמובילה מאבק של טבעונות ולמען בעלי חיים, טל גלבוע ברשימה,
הוא משהו מדהים. למה הוא לא עשה את זה? כי יש מציאות פוליטית. ובוא תגיד לי שמחר מוסי רז יוותר על העניין של כיבוש, ומחר יגיד אני אעמוד, אני מוותר על העניין המדיני. מוסי כבר ויתר על הכיבוש, אם זה תלוי. אני מוכן לוותר על האידיאולוגיה המדינית שלי, כי אני מבטיחים לי אפשרות לבוא ולקדם רק את הנושא של בעלי חיים. הוא לא יעשה את זה, ויעל לא תעשה את זה, ואף אחד לא יעשה את זה. אז שלא ישלו אתכם. גם הליכוד, גם את תהיי מוכנה להצביע בעד חקיקה על סיפוח יהודה ושומרון, אם תוכלי להיות שרת החקלאות? אז בואו לא נשלה את עצמנו. לא, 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 שנייה. אף אחד לא, תראו, הנושא של בעלי חיים הוא נושא שאיתי כל חיי, כל חיי, אבל הוא לא הכל. והנושאים המדיניים והנושאים הביטחוניים נמצאים על סדר היום גם שלי, והם חשובים לא פחות. ואני לא אוותר על עיקרון כזה בשביל משהו אחר. וראש הממשלה, גם כאשר יש לו את הפריסה שלו, והוא מבין שאנחנו נמצאים, הימין כרגע נמצא במלחמת הישרדות, גם מבחינה ביטחונית, אז גם הוא לא יוותר על זה, כמו שאף אחד פה בפאנל לא יוותר על זה, ובגלל זה הוא שריין את אלי בן דהן. אבל עצם העובדה של טל גלבוע הייתה שם על השולחן שלו, זה משהו מדהים שמעולם לא התקיים במערכת בחירות לפני כן. ואני גאה בזה. ואם אתה שואל אותי, לא, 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 חבר'ה, לטל גלבוע גם ניתנה, חבר'ה, כשראש הממשלה אומר משהו, הוא מתכוון לזה. חבר'ה, אני מבינה שרוב מי שיושב פה באולם הוא לא מהמתרס הפוליטי, הוא לא מהצד הפוליטי שלי, הוא לא מהצד הימני, אוקיי? לא, אני אמרתי הרוב, לא כולם, הרוב. אני שומעת את ההערות ואת התגובות, ואני מכירה את זה, וזה בסדר, וכמו שאתם רואים, אני לא פוחדת להגיע לפה, אני אוהבת את זה, אני נהנית מזה. מה שאני יכולה להבטיח לכם, ואני חושבת שמי שעבד איתי בארבע שנים האחרונות יודע, שלא משנה מה, אני אמשיך לעמוד ולהילחם בכל הכוח שלי למען בעלי חיים גם בכנסת הבאה. כל חקיקה, כל החקיקות שהצלחנו לקדם הן מדהימות, ויש עוד המון שצריך לעשות, ואני אישית כולי רתומה לנושא הזה, ואני מבטיחה לכם שאני אמשיך, בין אם זה יהיה בעזרת השם אולי במשרד החקלאות, ובין אם זה יהיה בוועדות, אני אישית רתומה לנושא הזה, ואני רותמת גם את כל מי שניתן לעשות בממשלה, בשרים, במפלגה שלי. אבל חשוב גם להגיד, אוקיי, משפט ככה אחרון, זה גם תלוי בכם. אם אתם לא תהיו שמה ותגידו לכל נבחרי הציבור, לא רק לאלו שהיום יושבים פה שזה מבחינתם מובן מאליו הנושא של בעלי חיים, אם אתם לא תלכו לנציגים שלכם בכל המפלגות, ואם אתם מצביעים ימין אז לליכוד, ואם זה עבודה אז לעבודה, ואם זה כחול לבן אז... וכל אחד ואחד, גם מרץ והבית היהודי וגשר, ותזכירו להם שזה הדבר שהכי חשוב לכם, ותילחמו על זה ותתקשרו אליהם ותשלחו להם מיילים, והכי חשוב, תתפקדו למפלגות הדמוקרטיות שבהם אתם מאמינים. הדבר הזה לא יתקדם, כי הדרך היחידה להמשיך לקדם את זה היא עם שני דברים: לחץ ציבורי מצד ארגונים, ארגוני בעלי החיים שעושים עבודה מדהימה בתחום הזה, ובצד הפוליטי. חבר'ה, אם אתם מתפקדים, אתם משפיעים. לא התפקדתם, לא עשיתם כלום. בסוף חברי הכנסת סופרים את אלו שמגיעים לקלפי ושמים את השם שלהם. ואני קוראת לכל פה מי שכאן בימין ומאיזושהי סיבה לא השכיל לעשות את זה עדיין, תבואו, תתפקדו לליכוד ותעזרו לי להשפיע מבפנים כדי שבעלי החיים יהיו בראש סדר העדיפויות. תודה רבה. ותצביעו לאלי דן. תודה רבה.
אגב, בכל שנותיי כעיתונאי יש דבר אחד שלא השתנה. כשאתה שואל את מישהו מהציבור למה דברים לא קורים, הוא אומר כי פוליטיקאים לא עושים כלום. כשאתה שואל פוליטיקאים למה דברים לא קורים, כי הציבור לא לוחץ מספיק. זה לא השתנה. לא, לא, בסדר. זה בסדר. חברת הכנסת כהן פרן, קודם כל אתם מוזמנים ומוזמנות כמובן להשיב זה לזו וזה לזה, אנחנו נשמח. דבר שאני חשבתי על זה תוך כדי שאמרת שאם הפאנל הזה היה מדגם מייצג של מדינת ישראל, אז הסינים היו מצטערים על הרגע שהם קנו את תנובה. והדבר השלישי, חברת הכנסת כהן פרן, בעצם חברת הכנסת הסכן נגע בסוגיה הזאת של הממשק בין נושא בעלי החיים ואולי איתו גם נושא הסביבה להשקפות פוליטיות אחרות. ובהקשר הזה, בתור מישהי שבאה מהתנועה הירוקה, שהתחילה כמפלגת נישה, ובעצם אבל עשתה את הקילומטראז' בכנסת בסיעה גדולה, ועכשיו רצה במפלגה גדולה, האם את חושבת שצריכה להיות מפלגת נישה בתחום הזה של בעלי החיים, או בתחומים אחרים כמו מפלגה סביבתית? האם זה ריאלי, האם זה נכון, האם זה פספוס שאין? מה עמדתך? תראה, אז קודם כל, אמרתי זה גם קודם, אני הייתי מאוד מאוד רוצה ושמחה אם יכולנו להיות במצב שמפלגה ירוקה שכן כוללת בתוכה את מצע בעלי החיים ברור, הדברים האלה שלובים ומחוברים, לי זה ברור, אני חושבת שלכל מי שבחדר הזה ברור שהחשיבה על הסביבה כוללת חשיבה על בעלי החיים, ובעלי החיים גורמים, גידול בעלי החיים לתעשיית המזון מן החי גורמת לכל כך הרבה נזק סביבתי, הדברים האלה כל כך קשורים, אבל הייתי רוצה לראות, אבל אני מסתכלת קדימה, אולי, אולי, אולי בעוד 10-15 שנה אני רואה את זה קורה, הלוואי, כי אם נהיה, אם מסתכלים על זה היום, השיח המרכזי הוא ביטחון וביטחון, וזהו, ואנשים על זה מצביעים קצת על כלכלה וחברה, קצת, ואני יודעת שיש הרבה אנשים שילכו לקלפי אם תהיה מפלגה ירוקה, אבל לא מספיק, לא מספיק שגם, אתם יודעים, כולם כשהולכים לקלפי בסוף כל אחד הוא אסטרטג פוליטי לעת מצוא ועושה את החישובים של ההוא והמפלגה הגדולה והגוש הגדול ולמי אני מצביע ולא לזרוק את הכל, לא לזרוק את הכל, תראו, התנועה הירוקה רצה ב-2009 והצביעו לנו 30,000 איש, ועד היום מחזירים לי בחוגי בית, איך זרקנו את הכל בשביל התנועה הירוקה. ואני יודעת, אולי גם כאן יש מצביעים שלנו, אני יודעת שאנשים מרגישים רק שהם כביכול זרקו את הכל. אז קודם כל, כל מי שהצביע תנועה הירוקה ב-2009, לא זרקתם את הכל, כי בזכות אותה הצבעה ב-2009, נכנסנו אחר כך לכנסת, נכנסתי אחר כך לכנסת. אז יש לזה גם, אתם יודעים, השלכות ואחרוך. אני מקווה שבעוד שתי מערכות בחירות נוכל לראות מפלגה גדולה ירוקה מתמודדת על הנושאים האלה וסוחפת, אבל אני ריאלית, ובבחירות האלה ובבחירות הבאות אני עדיין רואה את הדברים המאוד מאוד הישרדותיים שאנחנו עוסקים בהם ביום יום, ולכן, ופה אני מצטרפת לחברתי שרן, אני באמת חושבת שהמקום שלנו כמי שחושבים שהנושאים האלה חשובים קריטיים לחיים שלנו פה היום, גם הנושאים הסביבתיים, גם נושאי בעלי החיים, צריכים להתפקד כדי להשפיע מבפנים ולהביא לכך שנציגים סביבתיים, טבעוניים, יהיו במקומות גבוהים בתוך המפלגות הדמוקרטיות. זאת הדרך כציבור להתארגן ולעשות זאת, וזה גם לא רק להשפיע על הרשימה, אלא זה גם להשפיע על סדר היום של המפלגה, כי אם לא רק אם נהיה במקום גבוה, אלא אם כל חברי הכנסת ברשימה יצטרכו להרגיש שהם חייבים לבוחרים שלהם, לא לבוחרים שלהם בכל הארץ, אלא לבוחרים שלהם בפריימריז, הם חייבים לתת להם תשובות על שאלות סביבתיות, על שאלות של הגנת בעלי חיים, הם יתחילו לעסוק בזה, גם אם זה לא היה במרכז האג'נדה שלהם. תודה. חבר הכנסת רז, בהמשך לאותו דיון, האם אלי אבידר, שמגיע ממפלגה שבראייתך אני מניח היא לחלוטין מצדו השני של המתרס הפוליטי, מפלגה ימנית, האם באותו טבעוני ושמענו מה ששמענו ממנו, הוא יריב פוליטי או שותף פוליטי אופציונלי בכנסת לקידום של אג'נדה משותפת? למה אי אפשר גם וגם? אוקיי. קודם כל הוא יריב פוליטי. קודם כל הוא יריב פוליטי, כי אני בתחילת דבריי אמרתי, אצלי התפיסה כלפי בעלי חיים לא באה כי אני אוהב בעלי חיים. אני אוהב בעלי חיים, אבל לא בגלל זה התפיסה. היא תפיסת עולם כוללת, שרואה זכויות לא רק של בעלי חיים, אלא גם של אנשים,
מכל הסוגים והמינים, ולכן יש בינינו חילוקי דעות קשים ביותר, אבל יש לי ניסיון קצת מהכנסת הזו שהייתי בשנה ורבע ומהכנסת ה-15 שהייתי בשלוש שנים. על הנושאים האלה יש שיתוף פעולה גדול מאוד, אבל מה הבעיה שאני רוצה להצביע עליה? אני בטוח שאיתו, אם ייכנסו, יהיה שיתוף פעולה, אני לא יודע אם אני אכנס, לא חשוב, למפלגה שלי, למיקי, לשרן, הלוואי שאל תיכנס, מעולה. הבעיה שזה לא מפלגה שלמה, יש חקית, שניים, שלושה, שפעילים בנושאים האלה במפלגות מסוימות, ויש מפלגות שכמפלגה הם הרבה יותר מחויבים לזה, כי זה בא מתפיסת עולם כוללת. תמיד היה נהוג, צחי הנגבי היה השר להגנת הסביבה. היה נהוג שיש שיתוף פעולה בין איזה שלושה, ארבעה שעניין אותם הנושא הזה, ובין השר, אפילו שהיו ממפלגות שונות, וזה גם בכנסת היוצאת, ראינו את הדברים האלה, וזה נהוג לאורך שנים. אני מכיר את זה גם מהפעילות החוץ פרלמנטרית שלי. אבל זה לא מספיק. אנחנו צריכים מפלגות שלמות, בעיקר את מפלגות השלטון, המפלגות הגדולות, וזה יכול לבוא לדעתי לא רק כי וואלה אכפת לי מבעלי החיים, אלא כי יש לי תפיסת עולם כוללת, שלאנשים יש זכויות, שלבעלי חיים יש זכויות, וצריך להגן על הזכויות האלה. מיקי, בדומה למה ששאלתי את חברת הכנסת השכל, ביותכם מפלגת שלטון אופציונלית, מה את מוכנה להתחייב שתבואי לראש מפלגתך או לראשי מפלגתך? אמרו לי שיעור ראשון בפוליטיקאית, אל תבטיחי שום דבר. מה? לא, אבל... אל תבטיחי כלום? לא, אני רוצה... לא, ותגידי להם, בואי נגיד, אני אהיה לרגע פרשן פוליטי בשקל, כי יותר מזה אף אחד לא היה נותן לי, ואני אגיד שיש סיכוי לא בלתי סביר שהממשלה הבאה תוקם בקונסטלציה מסוימת בין כחול לבן לבין הליכוד, אולי בלי נתניהו. זה אפשרות לא בלתי סבירה. ואולי גם העבודה תהיה בפנים. בלי ביבי נתניהו. כן, זו אפשרות שיכולה להיות, בואי... לא, לא, אל תגיד, אני יודע מה תגיד. אני אומר, אפשרות. לא משנה, באים למסע ומתן קואליציוני. את באה לבני גנץ או ליאיר לפיד או לשניהם ביחד, ואומרת, מה התנאי שלך? את זה שניים, שלושה סעיפים שמבחינתך חייבים להכניס כתנאי להסכם הקואליציוני, אחרת מיקי חיימוביץ' תחטוף ג'ננה. טוב, אביב, תן לענות. בבקשה. סליחה. טוב, אני מאוד מתחברת למה שאתה אמרתי, כי זה באמת, אני חושבת שזה מסוג הדברים שצריך להכין אותם עוד מראש, ולכן כבר הוקם אצלנו צוות מהימים, כי אנחנו מתייחסים בכובד ראש לאפשרות שאנחנו בהחלט נרכיב את הממשלה הבאה, ונהיה באמת מפלגת השלטון, ולכן כבר לצוות מהימים ידוע הנושא הזה של העברת הסמכויות, וזה משהו שאני נכנס גם במצע שלנו, וזה נראה לי אחד הדברים הבסיסיים ביותר, כשניגשים להסכמים קואליציוניים, שזה כבר יהיה על השולחן, דבר ראשון. אז זה כבר, אני רוצה להגיד שזה מחוסה ומטופל. דבר שני, באמת אני חושבת שיש אמירה מאוד מאוד ברורה ומאוד חזקה בעובדה שביום שבו הציגו אותי במפלגה, מאחוריי, מה שהיה כתוב בשלט, זה לוחמת לזכויות בעלי חיים. אני באה עם הטיקט הזה, אני לא, אין לי עוד דברים אחרים, סביבה ובעלי חיים. אין פה, ויודעים את זה, ולמרות זאת, אני במקום שאני נמצאת בו במפלגה, האישה הראשונה במפלגה. לא, לא, בסדר, אני פשוט מבקש לפרוט את זה לפרוטות של מה יהיה כתוב בהסכם הקואליציוני. בסוף זה מה שקובע, באמת. אני חושבת, אני לא אכנס למה יהיה כתוב בהסכמים הקואליציוניים, כמובן. יהיו מספר מהלכים שאנחנו נעשה אותם ברגע שאנחנו ניכנס, וכמובן שהם כוללים את כל מה שקשור לסבל של בעלי החיים ולזכויות של בעלי החיים. אני חוזרת ואומרת, הנושא של האכיפה הוא קריטי, כי אם אנחנו לא נגביר אכיפה ולא ניתן כוח, וברגע שבאמת יהיה, הסמכויות יהיו בידינו, אנחנו נוכל להפעיל את הכוח הזה, והדברים האלה לא יחזרו. עכשיו, אני מאוד אשמח ששרן תהיה שרת החקלאות, ואנחנו נוכל לעבוד ביחד. אני חושבת שהחיבור הזה של באמת חקלאות והגנת הסביבה הוא מאוד מאוד קריטי, והעבודה הזאת ביחד היא מאוד מאוד משמעותית. כמובן, כל הנושא של רפורמה בענף הלול, היא תהיה משהו שאני בהחלט חושבת שאנחנו חייבים להיות מאוד מאוד מעורבים בו, ולדאוג שאם תהיה רפורמה, היא תהיה רפורמה של רק אך ורק לולי מעוף, ולא כלובי סוללה
טיפה יותר גדולים, זה ממש לא באג'נדה. כמובן חוק הפרוות, גם בעניין הזה אני מסכימה שיש דברים, לפעמים מלחמות צריך לדעת לעשות אותם בחוכמה ולפעמים בצעדים קטנים, ואם למשל חוק הפרוות יהיה אפשר להכליל אותו על מוצרי אופנה ולפני, להחריג את השטריימלים, אז יכול להיות שזאת תהיה הדרך. נדמה לי שזה כתוב במצע שלכם, לא? נכון, זה כתוב במצע שלנו. אז אני חושבת שהדברים האלה, אם עושים את הדברים בחוכמה, מה? יש או בדרך או בשלבי כתיבה. יש מצע, תוך יומיים כולם יוכלו לקרוא אותו. לא, אני קיבלתי אותו כבר היום, יש לי את זה, אבל אני לא אדליף אותו. קיבלתי אותה להערות. יש מצע ובמצע, אני יכולה להגיד, זה הרבה יותר מצע ממה שיש בליכוד. אלי... לא, שרן, לא יפה. אגב, שרן, אבל אני חייב... את יודעת מה ההבדל בינינו? את יודעת מה ההבדל בינינו? שאני באה... לא, לא, ההבדל הוא שאני באה ואני אומרת, אני רוצה לעבוד איתך, ואת רק מלכלכת כל הזמן. אתה באמת טבעוני, נכון? אלי אבידר, אתה טבעוני, נכון? מה? אתה טבעוני. כן. אני משתתף בהרבה פאנלים, אתה אשכרה טבעוני. למה? כי בפאנלים אחרים אני רואה שקצת עושים סדר, איבדת פה את חדר ההלבשה. נהפוך הוא, יש לי אינטרס שהם יצעקו. טוב, תשמע. אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה רק להגיד עוד משהו אחד. באמת, אני חושבת שבסופו של דבר, אחרי הבחירות האלה, אנחנו כולנו נעבוד ביחד. וזה האינטרס שלנו, כי אנחנו, יש לנו פה, באמת, אני רואה בזה שליחות. אנחנו באמת, יש לנו הרבה עבודה לעשות ביחד, אז אני אומרת, בואו לפחות בפאנל הזה, ננסה להיות קצת יותר ממלכתיים. אלי, באת מהעולם הכלכלי, נכון? באת מהעולם הכלכלי, מהבורסה. שאלה מלבנה, האם תזמו או תתמכו, אני מפנה את זה אליך, זו שאלה לכולם, אבל כרגע, ביוזמות למען בעלי חיים שמשמעותן היא פגיעה בתעשייה המקומית ועליית מחירים לצרכן? א', כן. בתשובה הקצרה היא כן. אבל בתשובה היותר ארוכה, כפי שהסברתי קודם, חלק מהתהליך צריך להיות לקשור את כל סוגיית מניעת הסבל של בעלי חיים לחלקים גדולים מאוד באוכלוסייה. זה דרך הפיקוח, דרך הכנסה של הביטחון התזונתי, ודרך קהילה שלא מיוצגת פה. אני שמעתי שרמת"ל היו צריכים להגיע לפה, וחבל שהם לא הגיעו. אני מחובר לקהילה הערבית במדינת ישראל בצורה מאוד מאוד חזקה. אני רוצה להגיד לכם בצער, אין מילה בערבית שמגדירה טבעוני. אין מילה בערבית. יש מילה שנקראת נבטי, זה צמחונית. סמכו לי. חבר'ה, חודרתי זה ירקני, תעשו לי טובה, אני מכיר את כל המושגים, בערבית אני קצת מבין. עכשיו, אני אומר לכם שאין, והבעיה המרכזית היא שכאן הפספוס שלנו, כיוון שהמטבח הטבעוני נמצא בקהילה הזאת. שם אפשר להגיע לכל מצב, כל משפחה, ולא משנה איפה היא נמצאת, היא מחוברת בנימי נפשה. אני יליד מצרים, ואני אומר לכם שכל מצרי ממוצע מתוקף הנסיבות שלו, הוא טבעוני. בגלל שהוא אוכל פעמיים בשנה ערבית. אני רק רוצה לספר לך שב-18 למרץ, מיקי, את כזאת נחמדה, ואת נכנסתי לדברים, ואני הגנתי עלייך, ואני לא רוצה להפריע לך. אנחנו משיקים חוברת מתכונים מיטלס מנדי בערבית, רק שאתה תדעו. מיקי, אני רוצה להגיד לך שמיטלס צריך להיות the whole week, לא רק מנדי. ואני מעריך את מה שעשית ומוקיר, אבל תדעי לך שיש בזה גם צד שלילי במיטלס מנדי. את נותנת לאנשים את הלגיטימציה, טוב, אני לא אוכל, את מכירה את אלה ש... את מכירה את אלה שאני מגיע לאירועים ואומרים לי, הם מתביישים לאכול לידי בשר, אז מה הם אומרים? אני בקושי אוכל בשר. אני רק... אז בוא נעשה פה סדר. בוא נעשה רגע סדר בעניין הזה. אז קודם כל בדבר הזה של הכנסת אוכלוסיות, הדור הצעיר, קודם כל הרבה יותר טבעוני מההורים שלו, ואנחנו חייבים להגביר את זה, וחייבים להיכנס לקהילה החרדית, וחייבים להיכנס לקהילה הערבית,
כיוון שבשר זה לא דבר מולד, אלא זה טעם נרכש. ואנחנו יכולים לעשות את זה בשפה המתאימה. ודבר שני, אני רוצה להוסיף לגבי חקיקה. תראו, אני מכיר ומעריך את דוד ביטן, ויודע בדיוק את העשייה שלו בכל הנושא של החוקים, וכל חק שייכנס, ואני מאחל למוסי שייכנס, כל חק שייכנס, יש לו איזושהי הקצבה של מספר חוקים שיכול להעביר מטעם המפלגה שלו, והקווטה בקואליציה, ויש קבוצת חומוס, והם מתכנסים פעם בשבוע ומחליטים מה מעבירים ומה לא מעבירים. אני מתחייב כאן, בלי שום קשר לדעות הפוליטיות של מוסי, שתהום פעורה בינינו בכל מה שקשור למדיניות, שבתחומי הבעלי החיים ובתחומי איכות הסביבה, אני אשתף פעולה עם כל אחד ואחת מהחברים פה. ולפי מצב העניינים של היחסים שיש בין יושב ראש המפלגה שלי לראשי המפלגות החרדיות, נושא השטריימל, לא הייתי מוריד אותו מעל הפרק, אוקיי? במיוחד כשאומרים לו ליצמן או דרי בתחום הזה, אז אני חושב שזה אפשרי בהחלט. אתה מתחייב שאתם לא תמנעו את חוק הפרוות? הרי ליברמן עצר את זה לא בגלל השטריימל, בגלל רוסיה. יעל, תקשיבי. אני קודם כל מאחל לך שתיכנסי לכנסת, כי אני חושב שחשוב שתהיי בכנסת, ואת תיכנסי בכנסת עם יושב ראש המפלגה, גם לא ידבר יותר מדי, זה נראה, התהליך הוא בסדר. אני לא יודע להתחייב כרגע, ואני לא אגיד לך בדיוק על מה אני אתחייב, אני אומר לך את הדבר הבא, זה חלק מהתפקיד של הקהילה, ויש לה את האנשים הטובים שיודעים להגיע, ולעבוד איתנו הנבחרים, ומה שצריך, אני אומר לכם שאעשה. נקודה. תודה. גלעד סממה, אחרון חביב. אני רוצה רגע לנצל או לרתום את הבקיאות שלך ברגולציה במאחורי הקלעים של תהליכי חקיקה. חלק גדול מהשאלות שקיבלנו, דפנה, עמית, עוד אמנון, עוד רבים פה, מתייחסת לעניין של רגולציה לגבי מזון. האם ריאלי מהיכרותך את המערכות? ולפעמים המערכות האלה הן לא רק תוצאה של הקונסטלציה הפוליטית, אלא של המון, של סבך בירוקרטי ורגולטורי שלם שחוסם וגם אותה. וגם עמדות מקצועיות אמיתיות. כן. האם ריאלי לחלום על זה שיהיה הפחתות מכסים על יבוא מזון צמחי, שחלב סויה יהיה הרבה יותר זול, שיהיה הגדלת מיסוי על מזון מהחי, בניגוד לתהליכים שראינו בשנים האחרונות, ולא משנה מי ישב בממשלה, האם דבר כזה יכול להתרחש להערכתך המקצועית? התשובה הקצרה ביותר היא כן. אני חושב זה ייקח עוד קצת זמן, אבל אני חושב שכן. אני רוצה, אבל אם כבר דיברנו על רגולציה ועל מאחורי הקלעים וחקיקה ומה שקורה זה, אז אני רוצה לתת לכולכם כאן טיפ גדול. אל תספרו שסיפרתי אותו. הרגע שהכנסת, שבעצם יש בחירות ונכנסים המון חברי כנסת חדשים, אז זה רגע שהמון חברי כנסת אין להם מושג מה הם הולכים לעשות, אוקיי? אני לא מדבר על אלה שבאים עם אג'נדה מאוד מאוד מסודרת, ואל תרוצו לאלה, כי הם גם ככה יקדמו סוגיות של בעלי חיים, אבל יש עוד, ובכנסת הנוכחית, הנוכחית, זאת שאנחנו קרבים אליה, הולכים להיות הרבה מאוד אנשים חדשים, שהרגע שהם נכנסים, הם מתחילים לשאול את עצמם מה הם רוצים לעסוק, וזה הרגע שאתם צריכים לתפוס אותם. זה הרגע שאתם צריכים לדפוק על הדלת, להראות להם סוגיות ששווה לקדם אותם, תבואו כבר עם הצעות מוכנות, תבואו עם הסברים משכנעים למה צריך לקדם את זה, תציעו להם גם לחבור לחברי כנסת אחרים שכאן נמצאים כאן וממילא יעזרו להם, ואני מזמין את כולכם, שתבינו שמה שקורה בדרך כלל בחצי שנה הראשונה בכנסת, זה מה שמתגלגל כמעט לכל הקדנציה. גם השלב המשמעותי ביותר להעביר חקיקה
זה השנה וחצי הראשונות, אולי שנתיים, אחר כך כולם מתחילים לחשוב על הבחירות הבאות, ולמה שאני אעזור להוא, למרות שהוא איתי בקואליציה, אבל הוא מפלגה אחרת, ויהיה לו כבר הישג, אז אני לא רוצה לתת לו את ההישג הזה. אז אם יש רגע משמעותי שאפשר לקדם את הדברים האלה, אז זה הרגעים הראשונים של הכנסת, וכולכם כאלה שהם פעילים למען זכויות בעלי חיים, אני חושב שצריכים להיות ערוכים לרגע הזה. זה אומר שעכשיו הכל צריך להיות מוכן, וזה אומר שכמה ימים אחרי הבחירות אתם אמורים ללכת שם ללשכות ולהתחיל לדפוק בדלת. תודה רבה לכל משתתפות ומשתתפי הפאנל. כמו ש בגין אמר על מלחמת איראן עיראק, אני מאחל הצלחה לכולם, לכל הצדדים. אנחנו מקווים שסייענו לכם לגבש החלטה איזה פתק לשלשל בתשעה באפריל. תודה רבה, בחירות מוצלחות.